טוב, אני התחלתי... בכיסא... התחלת? כן, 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 אני כבר נכנס, כבר לקחתי את הלנטר והכל. וואו. שומע, אל תתחיל, נראית במדרגות באותו הזמן. אתה מוכן ליד המדרגות? אני כבר ירדתי במדרגות. אז חכה. בואו. חכה, לוקח את כל הדברים. אתה עושה את הרעשים? כן? יאללה, סלמתק, מתחילים. יאללה, אני נכנס בדלת. הולכים למות, גם אני. יואו, אחי, אין לי כוח לזה. Remember to שיגעון, keep on שגעת, going in חברים. darkness, don't even think about to stop. אחי? יאללה, אתה נכנס בדלת? כן. מפה זה הולך להיות מצחיק, חברים. סמק. אני Oh, מפחד shit. לפתוח את הדלת. גל. מה זה המוזיקה הזאת? מה זה הרעשים האלה? פאק. אוקיי, הנה הדלת עם הדברים וזה. עברת את הדלת הראשונה? כן. אני בדלת השנייה, אחי, אני מת מפחד. אתה כאילו במסדרון? כן, החשוך הזה. תיזהר. פאק. What the fuck? פאק. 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 אומייגאד, הכל חשוך כל כך. כן, איה. פאק קוסמק. פאקינג אחי, אני פשוט רץ קדימה כל הזמן. Oh my fucking god! Damn it! מה זה היה? סימה של זה, אחי. פשוט רוץ קדימה כל הזמן, אחי. כל הזמן לרוץ קדימה. לאן אתה רץ? אני בתוך המערה המזדיינת הזאת. לא, אני לא רוצה, אחי, מפחיד שם. הוא עכשיו יצא לי משם, אני יודע. מהמערה? לא, אחי. פאק. אני שם איתך כסף, עכשיו הוא יוצא משם. מאיפה? יש בהמשך כזה חושך ויש לידי דלת. 100% הוא יצא משם, אני צריך לברוח. פאקינג גאד. אני רואה דלת. פאק. הוא בא. מאיפה הוא בא? פאק. אומייגאד. פאק, מה זה קופים המזדיינים האלה? פאק, אני מפחד רצח, יא דפוק. גם אני, אין לי כבר. אני שומע אותו עדיין. יש לידי דלת ויש חושך מקדימה. הוא אומר לי להתחבות. אומייגאד. זוז. איך אני מתחבט? תחבא בארון, יא דפוק, כניס מהר לארון שם. אני שומע את הדלת. אני מצליח. פאק.
אני מפחד, קוסם. הלכת ממנו? אני מתחבא בתוך המון, אחי. סקסי. פאקינג גאד, זה מפחיד. מצאת איזה מפתח? אומייגאד! פאק. פאק אחי, איזה מלחיץ זה. מצאת מפתח? היי. אתה פאק אחי. מה זה, אני לא יכול להסתכל אחורה. שכניץ, מצאת מפתח? מפתח אחי זה שם באותו חדר שהתחבאת. כן, אני יודע. יש שם במגירה. מה זה החושך הזה? This plant is poisonous and very dangerous. There's a way to destroy it, but it isn't easy. Soon we will be gone. זה איזה מוזיקה מעצבנת. אוקיי, אני באיזשהו חדר. Where is my lantern? Oh, I forgot it in the previous room. איזה זין, הוא איבד את המנורה. כן, גם אצלי אין מנורה יותר. This plan must be destroyed. In wrong hands will destroy the whole world. Destroy it. Kill one of the castle's servants. Burn her head on the altar. Use the poison to the plant. Good luck. You're all going to die down here. Ah, fucking yay. מה זה What the fuck? פתחת את הדלת הסודית הזאת? כן. אני כבר קדימה. וואי, יש פה דם על הרצפה, פאקינג ייי. איזה כיף, נכון? מה זה נהיה חשוך פתאום? כן, כן, תמשיך קדימה. מה זה אחי? יצאתי החוצה. אומייגאד. אומייגאד. אומייגאד, מה זה הרעש הזה? מה זה הרעש הזה? מה זהו, סיימתי אחי? זה הכל? וואו וואו וואו. הלאה, צפיתם, הזדיינו מפה כולכם. what the fuck אחי, אני לא יודע. הוא שמה? לא יודע, אחי, אני סיימתי את המשחק. הכל חשוך פה, מה אני עושה? הדלת הזאת נעולה. אחי, זה הולך לעלות לפייסבוק, אחי. שומעים את הצעקות שלנו. בסדר, אחי. אני עוד לא סיימתי, אני לא מבין איפה פאקינג... הופה, הנה עוד דלת. אתה תראה בחדר יש שם את הגופה, תיקח את הראש שלו עם הגוף ותשרוף אותו, ואז יש לך למעלה כמו צנוף. זה משהו יוצא, אל תדאג. אתה תראה את זה כבר. טוב. גאד, יהיה פה עוד מפלצת בסנט, תגיד לי שלא. אין שם עוד מפלצת. אבל למה אתה רואה ספור?
את המוזיקה, נו, תכבד, אני מקליט. למה אני לא מצליח להיכנס בדלת? בוא נאבד ולא תכבד את המוזיקה, נו. לא מצליח להיכנס בדלת, what the fuck is this? אני פאקינג שורף לו את הראש. תסחוב אותו ותיקח אותו לאש שם. אבל הוא מתפרק לי. רק תיקח את הראש. רק את הראש? כן. זהו. נו, שמתי את זה על האש. עכשיו תראה מצד שמאל נהיה משהו. נדלק אור. אתה רואה שם סגל בצד שמאל, אתה תראה שם כמו סטנד כזה ויש על זה כמו... כן. תיקח את זה. לקחת את מה? נעלם לי הראש. לקחת את מה הם מזדהן? מה? לקחת את מה? אתה תראה שם, נכון, אתה רואה את האש? נו. מצד שמאל של האש, או ימין, כאילו אתה רואה איך אתה מסתכל על זה. נגיד אתה האש, מצד שמאל שלה, מצד ימין, אתה תראה שם כמו מדרגות כאלה. כן, נו ו... אז אתה שרפת את הראש? מה זאת אומרת שרפתי? שמתי אותו על האש. ואתה ראית אותו נעלם? לא. כי אתה צריך, תיכנס לחדר, תסתכל, תיכנס לחדר שם ישר איפה שאתה יכול להיכנס, אתה תראה על הרצפה גופה. אתה מדבר על הגופה הזאתי. כן. נו, זה דברו, אחי, זה המפלצת. כן. לא הבנתי על איזה גופה אתה מדבר. הנה זה נעלם, הנה עכשיו הבנתי. עכשיו אני צריך למצוא את הדרך החוצה. שמאלה. אני יודע. וואו, איפה אני? מה זה? בית באמצע שום מקום. אני מתחיל להשתגע. מה זה החרא הזה? בסדר, סיימתי.